שלום, אני בית. ויהיו בני ישראל בעבר הירדן. ויקרא משה אל כל ישראל, ויאמר עליהם, אתם ראיתם את כל אשר עשה יהוה לעיניכם בארץ מצרים, לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו. ותבואו אל המקום הזה, ויצא סיחון מלך חשבון, ואוג מלך הבשן. יש פה שני מלכים, שם האחד סיחון ושם השני אוג. סיחון ואוג מלכים. סיחון מלך חשבון, חשבון, ואוג מלך הבשן, הבשן. ויצא סיחון מלך חשבון ואוג מלך הבשן לקראתנו למלחמה, ונקם, ונקם, ונח אותם, ונח אותם. אנחנו הכינו אותם. ונח אותם, ונקם, ונקם. ותבואו אל המקום הזה, ויצא סיחון מלך חשבון ואוג מלך הבשן לקראתנו למלחמה, ונקם. וניקח את ארצם. וניקח את ארצם. לקחנו את ארץ המלכים. וניקח את ארצם. ויקרא משה אל כל ישראל, ויאמר עליהם, אתם ראיתם את כל אשר עשה יהוה לעיניכם בארץ מצרים, לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו. ותבואו אל המקום הזה. ויצא סיחון מלך חשבון ואוג מלך הבשן לקראתנו למלחמה, ונקם. ונח אותם, ונקם. וניקח את ארצם. מה ראו בני ישראל? מה ראו בני ישראל? ראו את כל אשר עשה יהוה במצרים. ראו את כל אשר עשה יהוה במצרים. מי יצא לקראת ישראל למלחמה? מי יצא לקראת ישראל למלחמה? שני מלכים, שני מלכים,
Sihon melech Heshbon, ואוג מלך הבשן. ומה עשו בני ישראל? הנסו מפניהם? לא, כי היכו אותם. היכו בני ישראל את המלאכים, ויקחו את ארצם. היכו בני ישראל את המלאכים, ויקחו את ארצם. שלום!